אמרו חכמים בירושלמי, אמר רבי לוי, ירושלמי פרק עשירי של פסחים, אמר רבי לוי, כל האוכל מצה בערב פסח, קבה על ארוסתו בבית חמיו. ומאוד התאמתי על האנלוגיה הזאת שבין אכילת מצה בערב פסח לבין בעל ארוסתו בבית חמיו. והתלבטתי בעניין הזה. האמת היא שכשהרמב״ם פוסק את הדין הזה, אז הוא לא אומר את כל המשל הזה, הוא לא מביא את המשל הזה, אלא הוא אומר שאסרו חכמים לאכול מצה בערב פסח כדי שיוכל מצה לתאווה. כן? אם יש מצווה, צריך לאכול אותה לתאווה. אבל הדימוי הזה שבא לרוסתו בבית חמים נראה לי דימוי חריף מספיק כדי שהוא יהיה משמעותי, שלא יהיה רק איזה משהו, איזה אנלוגיה רחוקה. ולכן אני מבקש להציע כאן בפניכם איזשהו רעיון שנראה לי יסודי וקשור מהותית גם למהותו של חג הפסח, שאנחנו קוראים לו חג הפסח. בלי להיכנס כרגע לשאלת היחס שלו לחג המצות, אבל בואו נדבר קודם כל, תכף ניכנס לזה מכוח דברי רבי לוי שמדבר על האוכל מצה בערב פסח. אז אני רוצה לומר כאן, יש לנו קורבן אחד, יחיד ומיוחד, שהוא משונה מכל הקורבנות. בכל הקורבנות כולם, ברגע שאדם שחט את הקורבן, זרק את הדם על גבי המזבח, נעשתה עבודת הקורבן, מאותו רגע, אם זה קורבן שהוא בר אכילה, אז אדם הולך ומכין אותו לאכילה ואוכל אותו ככל אשר יחפוץ, יום ולילה, שני ימים ולילה. כל אחד, כל קורבן וזמנו. קורבן פסח הוא שונה בזה שיש לו זמן שחיטה. ואחרי שגמרת לשחוט, אסור לאכול. הפסוק אומר, ואכלו את הבשר בלילה הזה. אכילת בשר דווקא בלילה, ולא ביום. אסור לאכול את הבשר בשעות היום, אלא לחכות ללילה. וזה בעצם יוצר לנו מצב מסוים, שאנחנו מכירים את זה מתחום האירוסין והנישואין. אדם מקדש אישה, והיא עדיין אסורה לו, כמו שאנחנו מברכים, אסר לנו את הארוסות, ולא ניכנס כרגע לשאלה הזאת, אם הארוסה אסורה לבעלה מדין תורה או מדרבנן, הראשונים עסקו בזה בסוגיית כתובות דף זין, מי שירצה יוכל לעיין שם. אבל הנקודה המרכזית היא שיש ארוסה ויש רב של נישואין שבו מותר לקיים את חיי האישות בפועל. אבל בין האירוסין לבין הנישואין זה בועל ארוסתו, בבית חמיו זה אסור. והדימוי הזה פתאום נכנס לנו כאן לתוך חג הפסח או לקורבן הפסח, שבקורבן הפסח יש שעת שחיטה, שהיא לפי המשל של לפנינו, היא אותה שעת אירוסין, ויש שעת אכילת הקורבן, שהיא שעת נישואין. וכביכול, לאכול את הקורבן לפני הזמן, זה כמו לבעול ארוסה. צריך לחכות לשעת הנישואין. והנקודה הזאת של הקורבן פסח כקורבן נישואין, קשורה כמובן, עם נקודה אחרת שקשורה לקורבן פסח, עם ייחוד אחר שקשור לקורבן פסח, וכמובן הייחוד הזה הוא בכך שבכל הקורבנות כולם, אחרי ששחטת אותם, קיימת את מצוותם. זרקת את דמו, קיימת את המצווה. יש עניין לאכול קורבנות, אבל זאת לא מצווה ייחודית. בקורבן פסח, מצוות האכילה גם נמנית כמצווה נפרדת בספר המצוות של רמב״ם, וקורבן פסח נשחט למנויו, אם נשחט שלא למנויו, הקורבן פסול. ועיקרו באכילה, כל עיקרו, הגמרא אומרת, כל עיקרו לא בא לאכילה, ולכן האכילה היא באמת דבר מהותי, אבל האכילה היא דבר מהותי, בגלל שהאכילה של קורבן פסח, זה בעצם בקורבן פסח, שהוא מצד אחד, צולים אותו ראשו על קראה ועל קרבו, מה שמזכיר לנו מאוד את קורבן העולה, שבעצם כולו לשמיים, אבל דווקא הקורבן הזה שכולו לשמיים, כביכול הקדוש ברוך הוא מזמין אותנו לאכול על שולחנו בלילה הזה, וזו סעודת הנישואין. סעודת, באתי לגני, אחותי חלה, אכלתי מורים סמיר, שתיתי עם חלבי, איכלו רעים, שתו ושחרו דודים, זה סעודת הנישואין, זו סעודת הפסח. ולכן,
בעצם דווקא בקורבן הזה יש עניין מיוחד להבדיל בין האירוסין לבין הנישואין, להגיד שמרגע שאנחנו מוכנים, קורבן הפסח הוא קורבן ברית, אנחנו מוכנים לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא, אבל הברית הזאת בדיוק כמו שבאירוסין ונישואין צריכים לתת לה זמן להפשיל, גם כאן יש זמן שחיטה בזמן אכילה ויש זמן של הפשלה. מה שרבי לוי מעתיק את זה למצב, זה כבר כיוון שלצערנו בימיו של רבי לוי כבר אין קורבן פסח, ואנחנו יכולים מצה, זה אחר לקורבן פסח, כן? אבל גם שם אנחנו מקבלים את היסוד הזה של האירוסין והנישואין, ולאכול מצה בערב פסח זה כמו בועל ארוסתו בבית חמיו, ולכן אין לאכול מצה בערב פסח, שרקות ובחיליון עיניים ובחיליון לב ובחיליון נפש, לרגעים האלה, לרגעי התקדשות, ליל התקדש חג, כדברי הנביא, השיר, הנביא ישעיהו, השיר יהיה לכם כליל התקדש חג, כשמגיעים לאותו רגע של כניסת היום הקדוש, כניסת יום טוב, כניסת חג המצות וחג הפסח הבא עלינו לטובה, מגיעים לאותם רגעים, הם רגעי הנישואין, הם רגעי ההתרוממות הגדולה, שאנחנו פוגשים ברגעים האלה את הקדוש ברוך הוא בביתו, ביתנו, הרי זה עיקרו של קורבן פסח, שבית המקדש, הבית שלנו הופך להיות בית מקדש, כמו בפסח מצרים, מזוזות והמשקוף הם המזבח, ואז כמובן תוך הבית הוא תוך בית המקדש, ואז אנחנו באים, מביאים את הקדוש ברוך הוא אל ביתנו, ושם אנחנו אוכלים מן הזבחים ומן הפסחים כסעודת נישואין, והיום בהיעדר מקדש, אז אוכלים את המצה, זה חלק קורבן פסח, אבל הנישואין הם כמה שהם אולי לא נישואים המלאים, אבל נישואים אותנטיים. ולכן מנאה ומייאה מנהגם של ישראל, ש בליל הסדר, לאחר שאוכלים את המצה, ולאחר שאוכלים את הזכר לקורבן פסח, את המצה עוד פעם, ואוכלים את האפיקומן, יושבים ומשוררים, שיר השירים אשר לשלמה, באתי לגני, דודי, רעייתי, פתחי לי, אחותי, רעייתי, נתי תמתי, היא רצון שנזכה לפתוח את הלבבות לאותו מפגש נפלא שבינינו לבין קודש הבריחו בלילה הזה.